אני בחרתי בבית ספר אריאל כי זה בית ספר דתי, איכותי, ערכי. אני ממליצה לכל ההורים שמעוניינים לרשום את הילדים שלהם לבית הספר ברמלה, לרשום אותם לבית ספר אריאל, בית ספר נהדר. הילדים שלי פה ואני רגועה. יש פה מורים נהדרים שיודעים לצאת מהקופסה, לראות את הילד, את הצרכים שלו, לתת את היחס האישי, נקודתית, לשים את היד על למה הילד זקוק, מה הילד צריך, איפה לחזק אותו, איפה לעטוף אותו. הלמידה פה היא חווייתית, היא מאתגרת, יש פה המון פעילויות, מעצימים את הילדים עצמם לעשות ולתרום למען בית הספר. הילדים בעצמם מרצון שלהם. צוות בית הספר מאוד מאוד חשוב לו לגבש את הילדים, לגרום להם להיות בעשייה בתוך בית הספר, בלמידה משותפת, בפעילויות, במשחקים, בהפעלות. הילדים תמיד מעורבים. זה מאוד כיף, זה מאוד מרגיע, זה מאוד משקיט, שמעצימים את הילדים שלנו, שיש לי על מי לסמוך, שהילדים מגיעים לבית ספר בשלווה ויוצאים מבית ספר בשלווה. מבחינה מקצועית שואפים למצוינות, אבל לא שוכחים לרגע לחבק ולעטוף את הילדים. בית ספר חמד אריאל זה בית.